היי, נטע, איזה קטע. הגענו לכנס הגרעין וגיליתי שאבא ואמא לא הגיעו. לאחר בירורים הסתבר שאת ילדת והבאת לעולם בשעה טובה נכד ראשון למשפחה. אז ראשית דבר ברצוני לברך אותך על הולדת בנך הבכור, שתזכי לגדלו בשמחה, למצוות ולמעשים טובים. ולכן פייגה ורוני, אני שמח שסוף סוף אחרי 50 שנות נישואים קיבלתם מתנה נכד. על זה שנאמר, יותר טוב מאוחר מאף פעם. במלאת 50 שנה לנישואיכם אני מבקש לחזור בזמן, לפני שהכל התחיל. אתה ואני צועדים בחיים יחד מאז גיל 0. גן, בית ספר יסודי, אינטר-קולג', תנועה וגרעין בקיבוץ עין גב. פרשנו יחד בגרעין תקומה הקרייתי ועברנו לגרעין אמירים הירושלמי, כי ידענו שיש שם יותר בנות ויותר יפות. ובתום 3 שנים נהדרות אני פרשתי ואתה נשארת בקיבוץ לחפש כלה, וטוב שכך. ומאז ועד היום עם השנים למדנו להכיר ולאהוב את רוני. ואני שמכיר את עקשנותך חושב שמגיע לרוני צל"ש אחרי כך הרבה שנים איתך. מאחל לכם עוד הרבה שנים משותפות יחד עם כל המשפחה, בריאות ונחת והזדקנות מכובדת. מאחל יניק וחנה לוינזון,